בחלקו השני של הערב נקדיש למשימה המרכזית שלנו, כיצד לנצל את יתרונותיו של האינטרנט לטובתנו. כי מה שהם יכולים לעשות, אנו יכולים לעשות טוב יותר. יש לנו אמת, בואו נפרסם אותה. אנחנו מאמינים בצדקת הדרך, בואו נסביר אותה. יש לנו ארץ נהדרת, מתקדמת ופורחת. בואו נראה אותה. אותו כלי שמנוצל על ידי אויבינו ושונאינו נגדנו, יכול להפוך לכלי הסברה מצוין עבורנו. איך? מיד. יש סרטון שמסתובב ברשת, סרטון שמיועד לקהל היעד הספרדי. בסרטון הזה אנחנו בעצם רואים, דרך אגב, סרטון שמשרד החוץ הישראלי יוצאים. בסרטון זה אפשר לראות כל מיני תמונות מספרד, וכיתובים קטנים כאלה עם עובדות, נתונים אמיתיים לחלוטין של אחוז לדוגמה, שספרד אחוז המשתמשים הכי גבוה בקוקאין בעולם, דברים כאלה. בסוף הסרטון אנחנו יכולים לראות גם כתובת של אתר, שכמובן אנשים שראו את הסרטון והסרטון נורא הציק להם בעין, נכנסים אליו, וברגע שהם נכנסים לאתר הזה בעצם, מה שקורה, קופץ להם עוד סרטון, אוטומטית, שיש שם מישהו ישראלי בשם דוד נברו, בן אדם שנולד בספרד ועכשיו חי בארץ, והוא אומר להם, תקשיבו, כמו שהסרטון הזה, שרק כמה שהמדינה שלכם לא יפה וקראנו למדינה שלכם מסריחה, כמו שהסרטון הזה הציק לכם, אותו דבר, כל מה שאתם, כל מה שהתקשורת מראה על הארץ שלי, על ישראל, זה מציק לי. הוא מראה את מה שכולם רואים בתקשורת בעצם, את כל הפיגועים, את המלחמות, את כל הדברים הרעים, ואז הוא אומר בעצם, זה מה שאני רואה, זאת הארץ שבה אני חי, ומראים דברים אחרים של ישראל, את הפנים האחרות של ישראל, את הפסטיבלים, את הנופים היפים, את המקומות ואת האנשים. País de traficantes de armas. Un país de maltratadores. Un país de drogadictos. Un país de racistas, de violentos. Un país de analfabetos. Siento haberte molestado, pero necesito hablar contigo. ¿Te gustaría que esto fuera lo que se contara de tu país? ¿Te gustaría que tu país fuera considerado como un país de mierda? Soy David Navarro. Nací en España, pero vivo en Israel. Déjame que te enseñe lo que tú ves de mi país. Y esto es lo que yo veo. Diferente, ¿verdad? Hay una pregunta que me obsesiona.
¿Por qué tenemos una visión tan diferente? Solo te pido que te hagas esa pregunta. Solo eso. מי אנחנו? אוקיי, אז עכשיו שהראינו לכם מה הצד השני עושה בשביל לשנות את דעת הקהל, בואו נראה לכם קצת ממה שאנחנו עושים. אנחנו מתחילים בדרך הכי פשוטה, בדברים הכי זמינים לנו כבני נוער באינטרנט. זה מתחיל בעיקר בדברים שנקראים בשפה שלנו צ'אטים, פורומים ובלוגים. עכשיו. נתחיל בבלוגים, יומני רשת. לרוב בני הנוער היום יש בלוג, ובו הם יודעים מה עובר עליו ביום יום. המון אנשים מהעולם נכנסים, קוראים. כשאנחנו יוצאים לטיולים, אנחנו מעלים תמונות, כותבים איך היה, דברים על המקומות, והרבה אנשים מגיבים על זה ורואים את זה. עכשיו, מה הם בעצם שאר הכלים שלנו? יש לנו דברים שנקראים פורומים. פורומים הם מקומות להשאיר הודעות קטנות לאנשים, בין אם בעברית, באנגלית או בכל שפה אחרת שאתה מדבר, בכל נושא שאתה רוצה. ככה אנחנו יכולים ליצור קשר עם אנשים, ולאו דווקא בקשר של אקטואליה, בקשר של ספרים, סרטים, אוכל, מוזיקה, או מה שאנחנו רוצים. כנ"ל לגבי הצ'אטים. רק שהצ'אטים בדרך כלל מופנים לשליחת הודעות מיידיות. עוד שני דברים שאנחנו משתמשים בהם נקראים רשתות חברתיות. יש שתי רשתות חברתיות מרכזיות היום באינטרנט, שנקראות פייסבוק ומייספייס. בשתי הרשתות יש שימוש נרחב בעיקר בבני הנוער. בפייסבוק זו רשת עולמית חברתית, שבה אנחנו מעלים תמונות, סרטונים של דברים שאנחנו עושים, אנחנו מדברים עם אנשים בעולם, להמון אנשים כיום יש את זה, יש כל מיני קבוצות של, נגיד, אני גר בקריית ביאליק, אני לומד כל מיני דברים, זה יוצר הרבה קשר, המון קשר עם אנשים אחרים מהעולם. אני הכרתי כמה אנשים מאמריקה ומגרמניה בעיקר, המייספייס בנוי בערך באותה צורה. המייספייס פונה גם לקהילות של מוזיקאים ולקהילות של יוצרי סרטים שיכולים לשים שם טעימות מהיצירות שהם יוצרים. עכשיו, מה נורא מעניין כאן? אפשר ליצור בשתי הרשתות החברתיות האלה קשר בין עם אנשים חדשים ובין עם אנשים שלא פגשת 20 שנה. מי אתם שיכולים לספר לנו על דברים כאלה? שמי שיר, מכיתה ח', ואני אציג לפניכם כלים נוספים שבהם אנו משתמשים. הם נקראים אינטרפלס ופנפלס. שניהם למעשה מאפשרים לנו להתכתב ולהכיר חברים חדשים מסביב לעולם. כמובן שאנו שומרים על כללי הביטחון. אנו לא מציגים תמונות שלנו. אנו עונים ומגיבים רק לבני גילנו. אנו משתמשים בשפה רהוטה ולא מקללים גם כאשר פוגעים בנו ובמדינה קשות. לדוגמה, אספר לכם על מקרה אישי שלי. יצרתי קשר דרך האינטרפל עם נערה בת גילי מלבנון. כתבתי לה, שלום, שמי שיר, אני מישראל ואשמח להכיר אותך. לאחר מספר ימים היא הגיבה כך, מאוד הייתי רוצה להיות חברה שלך, אך את גרה במדינה ששייכת לפלסטינאים. את גרה בבית של משפחה פלסטינאית, בחדר של ילד פלסטינאי. וברגע שתחזירי את המדינה לפלסטינאים, נוכל ליצור קשר מחדש ואולי להיות חברות. לא מצאתי לנכון לענות לאותה נערה, וכאן המקום לומר שאנחנו לא פונים לאנשים שדעתם כבר מקובעת, ואין באפשרותנו לשנות את דעתם. אנו פונים לנוער שדעתו עדיין לא מגובשת. יש מספיק בני נוער שאיתם נוכל ליצור קשר דרך הרשת. לדוגמה, יצרתי קשר עם נער גרמני בן גילי. במהלך התכתבותנו גיליתי שהוא יהודי, אך הוא טען שהוא יהודי על הנייר, והוא לא מרגיש קרוב ליהדות. לאט לאט הוא התחיל להרגיש שייך, ואפילו שוקל להגיע לביקור